הייתי תילה. בואי נלך. ציפי? גדי? ציפי. גדי. אמרתי לך שמזכירה לי מישהו. ציפי. אודי. תראה, זה גדי, זוכרת? זה גדי. כמה זמן עבר, ציפי? לא יודעת, ל-40. גדי, אתה נראית טוב, אתה לא השתנת בכלל. תודה, גם אני חושב ככה, אבל תראי אותך, את נהיית רק יותר יפה. אוי, סתם. אף פעם לא ידעת לשקר, אתה זוכר שאמרת שאני גבוה. את זוכרת שנסענו לסיני? ותפסו אותנו מהמשטרה? איך שהם שאלו למה עצרנו במקום שאסור? ואתה ראית רק כשאת אמרת, ציפי צריכה פיפ. תגיד, אתה מושג מה קורה פה? כי אני מבולבלת טיל. זאת ציפי שביט. מה? היא וסבא שלך, היה להם מופע, היה להם את הצמד הכי לוהט בארץ. צמד פפיון. אתה אומר הצמד הכי לוהט בארץ, אה? מעניין. אני שמעתי את המוח שלך עושה צ'ינג צ'ינג עכשיו? הלו, לא, לא, זה אני עשיתי את הצ'ינג. סוף סוף הצלחתי לפתח את הקופה. זאת שלי, סיטקום חדש לילדים. עכשיו חינם ב-YES VOD Kids, ספריית טיניק.